הלו? שלום אדוני. וברכה. אני רציתי לדבר בקשר לנושא של פתיחת חקירת המשטרה כנגד ההסתות ברשת, קבוצת אל יהוד ודומיה. כן. שסוף סוף המשטרה באמת הבינה, וגם מי ש... קברניטי המדינה הבינו שהעסק הזה יצא מכלל שליטה. עכשיו, אני חושב שהקבוצה הזאת היא לא בודדה, ולמשל, אתה הוא אחד המסיתים הגדולים במדינה שמגבה את הקבוצה הזאת. אני לא מגבה, שום קבוצה. אני שמעתי אותך מדבר כנגד הקיבוצים ששפכו את דמם, נגד הקיבוצים שפכו דמם בעוטף עזה. אני מדבר נגד הקיבוצים. תסלח לי, אתה לא תגיד לי בשידור חי, אדוני חילת האדם, הרמאי, אתה לא תגיד לי אשפה שכמוך שאני תומך באל יהוד. אתה מבין? אתה לא תגיד לי צורה שכמוך שאני תומך באל יהוד. אתה מבין? אתה לא קומר לי את זה. אתה גינית את הקיבוצים, אתה השמצת את הקיבוצים. אדוני, זה מצווה לגנות את הקיבוצים ולהשמיץ אותם. זה מצווה קדושה. אדוני הנכבד, זה מצווה קדושה, אבל אני לא קראתי חלילה לאלימות כלפי הקיבוצים. הדברים שלך זה מצווה קדושה. אתה יודע מה עשו הקיבוצים? אתה יודע מה עשו הקיבוצים? הדיבורים שלך מוליכים לאלימות, אדוני הנכבד. אתה יודע טוב מאוד מה מוליך לאלימות. המילים שלי עוד לא הוליכו לשום אלימות, והשפה אדומה שכמוך לא תהיה הצנזור שלי, ואני גם מזהה את קולך. חברת אדם מסוימת שכמוך קרא לי גבר בשידור חי, ואתה פעם אחרונה עולה לשידור, ותוריד, שר, תוריד את הצועה הזאת, אני עכשיו זיהיתי אותו, זה אותו מנובל, תמה, אדום, רפש, אשפה, שקרא לי בשידור חי גבלס, והוא מדבר על הסתה. זה מהטיפוסים הכי נהלכים, הכי בזויים והכי שפלים שמסתובבים בארץ הזאת. אין בזוי ממנו, אין תמה ממנו, אין אדם שמייצג את השמאל הקיצוני הכי אנטישמי, הכי שפל, הכי בזוי שמסתובב עלי אדמות. אין שפל ואין נמוך ממנו. הוא אפילו מתקרב לרמה של המחבל התקשורתי המצוי, אם כי יש לו עדיין לעבור כברת דרך כדי להגיע לשמה.